דבר מדניה והאמת, ותציל מפי דבר אמת עד מאוד כאדוני יתן חוכמה מפי דעת ותבונה, ולא יקשר בדבר אחר וישמחו בי חבריי, ולא יקשלו חבריי ואשמח בהם. אוי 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 אוי, אני מתחיל פה באמצע. השם יעזור שנוכל לסגור פה איזה עניין, כי זה 18 פרקים החוברת הזאת, ולעבור אותה פרק פרק זה ייקח לנו 18 שבועות, שזה בערך 18 שבועות, זה בערך 4 חודשים. לא נראה לי להוציא 4 חודשים רק על זה. אז אני אנסה להוציא מפה מה שאני יכול. מה זה החוברת? געגועים לרוחו של משיח. בגדול יש פה מבוא לחוברת, והוא מסביר שיש קנאה בעולם. הוא אומר, מביא קהלת, אומר שלמה המלך, וראיתי אני את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי קנאת איש מרעהו. גם זה הבל ורעות רוח. הוא אומר שלמה המלך, הסתכלתי, ראיתי שכל מה שבני אדם עושים, את כל העמל ואת כל כישרון המעשה, כל המוכשרים, כל המוצלחים, העורכי דינים הכי טובים, הציירים הכי טובים, הזמרים הכי טובים, הכל קנאה, הכל בא מקנאה. כל מה שאנשים עושים, כל מה שמניע אותם זה קנאה. והוא מדבר פה על הקנאה, שבגדול, קנאה זה כל דבר שאדם עושה בהשוואה לאחרים. בין שהוא רוצה להיות כמוהם או יותר מהם, בין שהוא רוצה שמה שיש להם יהיה לו, ובין שהוא מרגיש את עצמו מסכן כי הוא לא כמו אחרים. כל הצורות של ההשוואה שהוא משווה את עצמו לאחרים, זה נקרא קנאה. עכשיו הקנאה הזאת, זה מה שהיה אצל קין והבל, זה הביא לרציחה הראשונה, זה מביא, כל מה שמסתובב פה בעולם, הכל זה אחד השורשים הכבדים. ואת הקנאה הזו יבטל משיח בן דוד. כי גם אפילו משיח בן יוסף, זאת אומרת לא, משיח בן יוסף, הוא יתבטל למשיח בן דוד ויבטל את הקנאה, אבל עד שהוא יבוא, תמיד יש קנאה בין אפרים ובין יהודה. אפרים זה בן יוסף, יהודה זה בן דוד. תמיד אפרים, איך הוא אומר את זה? יש פה, הנה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, לא יקנו זה בזה. אבל הפסוק אומר, אני אביא את הפסוק. בשר הקנאת אפרים. איפה? עכשיו דיברנו על זה פעם, על הפסוק הזה. בישעיהו י"ג, או י"א, תכף אני אמצא, בעזרת השם. זה מהתורה שלמדנו אז באומן? לא יודע. אני כבר לא יודע מה למדתי איפה. שנוגע לו, לוקח לו מהמשכן. לא, זה דומה לזה. הנה פה. כאן. מדבר על ביאת משיח. בואו נקרא קצת, ככה עוד מעט זה הולך לקרות, זה כבר קרוב בעזרת השם, מדברים שזה מגיע. ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. נחה עליו, זה פתאום יבוא לו. ועכשיו הוא לא יודע שהוא כזה, אבל שיגיע הרגע שהקדוש הוא רוצה שהוא יתגלה, ונחה עליו רוח השם. ועריכו ביראת השם. ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ, ויקע ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. הוא לא צריך לראות שום יריעה, יכבוש את כל העולם, רבנו אמר, בלי יריעה אחת. והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו, וגר זאב עם כבש, ונומר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם, ופרה ודוב תראינה יחדיו, ירבצו ילדיהן. ואריה כבקר יאכל תבן, ושיעשה יונק על חור פתן, ועל מאורת צבעוני גמול ידו הדה. כן, הילד, התינוק, ישחק על המאורה של הצבעוני. ולא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו. והייתה מנוחתו כבוד. והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוס ומכוש ומאלם ומשנער ומחמת ומאיי הים, הוא יקבץ את כולם ונשא נס לגויים, ואסף נדחי ישראל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. עכשיו הפסוק, ושר קנאת אפרים וצוררי יהודה יכרתו, אפרים לא יקנא את יהודה ויהודה לא יצור את אפרים.
אז עד עכשיו, עד שיבוא משיח יש את הקנאה הזאת, קנאת אפרים ביהודה, כי אפרים הם צדיקים גדולים יותר מיהודה. הוא לא אומר אבל על אפרים. רש"י אומר, אפרים לא יקנא את יהודה, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד לא יקנאו זה בזה. אבל עד אז... אני חושב שבהתחלה בפסוק שקראת עכשיו, כן. אחד יקנא והשני לא יעצור. לא יצור. ויהודה לא יצור. יהודה היו מצרים את אפרים שהם לא מקבלים את מלכות דוד. הם היו לוחצים אותם, שיקנאו. והם לא רצו להיקנא. וזה ירבעם בן נבט, הוא מאפרים. אז הקנאה, שוב, הקנאה הזאת, זה דבר עמוק שחותך את עם ישראל לכל הדורות. והתיקון לזה, אוי, התיקון לזה, צריך לחפש את התיקון לזה. וזה מה שאומר, געגועים לרוחו של משיח. כף על פי שמשיח עדיין לא בא, רוחו של משיח מרחפת על פני המים. היא קיימת, היא נמצאת פה בעולם, אפשר להשיג אותה. ואיפה היא נמצאת? ומי זוכה אליה? אני מדלג על זה, כי פשוט זה ייקח לנו המון זמן. הלוואי, נלמד את זה אולי, אני לא יודע. בכל אופן, אומר רבנו בתורה א', חלק שני, כל החוברת הזו הולכת על פי תורה א' בחלק שני, תיקו האמונה, שכשאדם יושב לדבר בחברו זה בחינת ראש השנה, שהוא יום הדדין, שהוא יושב ודן את חברו, הוא עושה לו ראש השנה, באמצע השנה. וצריך להיזהר מזה מאוד, ולהסתכל על עצמו היטב אם הוא ראוי לזה, לשפוט את חברו, כי המשפט לאלוקים הוא, כי רק הוא יתברך לבדו ראוי לשפוט את האדם. כמו שאומר רבותינו ז"ל, אל תדין את חברך, אז שתגיע למקומו. ומי הוא שיכול לדע ולהגיע למקום חברו? כי אם השם יתברך, שהוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. אז להגיע למקומו, אי אפשר, אף בן אדם לא יכול להגיע למקומו של השני. כי המקום שלו זה לא רק איפה הוא עכשיו, באיפה הוא גר. זה כל המערכת של הנשמה שלו, איך היא השתלשלה ובאה לתוך הגוף הזה. וגם הוא יש לו היסטוריה, הגוף הזה. וכל אחד ואחד יש לו מקום אצלו יתברך, ולקדוש ברוך הוא המקום של כולם. אז הוא יודע מקומו של כל אחד ואחד, אבל כן הוא לבדו יתברך, יכול לדון את האדם. כי הוא יתברך בעל הרחמים, ובוודאי הוא מקיים בנו, וידן את כל אדם לכף זכות. ובהמשך הוא אומר, עכשיו פה כל זה, הוא מדבר פה על הבעל תפילה, על השלוש עבודות, שלוש עבודות שמפריעות, מפסידות את עבודת התפילה. א' זה אל תיבז לכל אדם, שזה עבודה, זה דבר שכל הזמן עובר במוח של אדם, הוא רואה אנשים והוא פוסל אותם, מוצא בהם מומים, מעביר עליהם ביקורת, כל הזמן מי שיבדוק את עצמו, יראה שעוסק בזה שעות כל יום. זה העבודה השנייה, זה עבודה זרה, שזה פגם אמונה, זה חרדות, זה דאגות, זה הרצון, מה יהיה אם לא יהיה לו כסף, והוא חולה אז הוא מפחד, כל מיני פגמי אמונה, שהוא מתפלל בלי כוונה, יש כל מיני צורות לפגמי אמונה. אז זה מפריע לתפילה, הוא אומר בתורה ס"ב, רבנו אומר, שמה שאדם לא מתפלל בכוונה, בגלל שהוא לא יודע שהשם שומע תפילה. הוא אומר, אם היה האדם יודע, ידיעה בלב שלם, שמלוא כל הארץ כבודו, והקדוש ברוך הוא עומד בשעת התפילה ושומע התפילה, ודאי היה מתפלל בהתלהבות גדול, והיה מדקדק מאוד לכוון את דבריו. ובשביל שאדם אינו ידע זאת יהיה בלב שלם, יש לו פגם בידיעה הזאת, בשביל זה אינו מתלהב כל כך, ואינו מדקדק כל כך. וכל אחד, לפי מיעוט שכלו וידיעתו, כן את התלהבותו ודקדוקו. אז לפי איך שאדם מתפלל, הוא יכול לדעת כמה אמונה יש לו. זה כזה מודד כזה. זה, לא יודע, לא יודע, בין ה-0 ל-1 יש כזה גובה, ומ-1 אחר כך זה הולך קצת ככה, מעט. על כל פנים, אדם שזוכה לעבודת התפילה באמת, אז הוא יכול לאחוז בשורשי הנשמות, שזה כיסא הכבוד. וכיסא הכבוד זה מקומו של עולם. אז האדם הזה, שהוא זוכה להיות בעל התפילה, להיות המלווה הגדול, שאולי נדבר על זה, נדבר על זה גם, כן? אז כתוב בזוהר שהבעל תפילה, שזוכה לתפילה שהיא דבר השם, שהוא השורש העליון שכל השרים העליונים וכל צבא השמיים כולם מקבלים כוחה ממנו. הבעל תפילה הזה הוא מתפלל להשם וכל השפע שבעולם יורד דרכו אל השרים העליונים,
אבל זה הם כולם מבחינת לובים אצלו. בפנת כל כוכביה, לובין דה מן דה. כל הכוכבים לובים זה מזה, את השפע שלהם, וכו'. ושיא הרעה עליו עם שימשה, ושימשה מלמעלה, עד השרים העליונים. הכל עובר, שפע יורד מעולם לעולם, בהלוואה. נמצא שכולם מבחינת לובים. עד השורש העליון, שהוא דבר השם, שבחינת הבעל תפילה, שהוא המלווה הגדול. שכל צבא השמיים וכל הכוחות כולם מבחינת לובים ממנו. ובצבא השמיים לך משתחווים. שכל צבא השמיים הם משתחווים נכנעים לשורשם, שהוא מבחינת דבר השם, מבחינת הבעל תפילה. הפסוק אומר, צבא השמיים לך משתחווים להשם יתברך. אבל איך הם משתחווים להשם יתברך? מי מביא אותם להיות משתחווים להשם יתברך? זהו צבא השמיים לך משתחווים, ראשי תיבות מלווה. כי כולם מבחינת לובים זה מזה וזה מזה, עד המלווה הגדול שהוא בעל תפילה. אז על הדבר הזה הרבה צריך לדבר, אבל תזכרו את הכללים האלה שאמרנו עכשיו. הבעל תפילה, המלווה הגדול, שהוא זכה לשבר את כל השלוש עבודות שמפריעות לתפילה, ואז הוא זוכה לחוז במקומו של עולם. ושם, במקומו של עולם, שם אפשר לדון את כולם לכף זכות. זה מה שאומר כאן, שמי שאוכל בחינת כיסא הכבוד, בחינת שורשי הנשמות, הוא גם כן בחינת מקומו של עולם. בחינת וכיסא כבוד ינחילם, כי להשם מצאו כארץ, וישת עליהם תבל. כל התבל יושבת על הכיסא כבוד, שהוא מנחיל את זה לצדיקים, ודיינו על ידי בחינת כיסא הכבוד, שורשי הנשמות. על ידי זה הוא מקומו של עולם, אז הצדיק הזה גם כן נהיה מקומו של עולם, בחינת וישת עליהם תבל, שכל העולם יושב על זה, ועל כן הוא יכול לעשות ראש השנה. לכן הוא אומר, תבואו אליי לראש השנה. בראש השנה הוא דן את כל אחד לכף זכות לגמרי, ב100%, בשלמות גמורה. כי הוא יודע את מקומו של הבן אדם ב100%. הוא יודע כל מה שמציק לו, כל מה שגורם לו לאיך שהוא נראה. והוא יודע שהוא לא אשם בכלל בכל מה שקורה לו. הוא יכול להוכיח את זה בדין, כי הוא רואה את זה מלמעלה. אז הוא יכול לעשות ראש השנה. אז כל בית דין לא יכול לדון שום אדם. הבית דין יכול לדון את האדם, ורק צריך שיהיה לו סנגור טוב. לא, אבל הם לא... אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. אבל השם מינה אותם לדון. אז זהו. אז יש להם כוח לדון. אז מה אומרים הכוכבים? זה סנהדרין קטנה זה 21. מה? 21 סנהדרין קטנה, נכון? 23. 23? כן. לא אחד? לא, 23. שלא יהיה זוגי. 21 זה גם לא זוגי, אבל זה 23. ומה אומרים הכוכבים בשירתם? כי כבר דיברנו על זה פעם, שכל העולם הזה מתנהג על פי ניגון. יש ניגון פנימי שמתנגן, והעולם הזה כולו ניגון. ורק אצלנו למטה הוא מצטייר איך שהוא מצטייר לפי הפגמים שלנו. אבל באמת, הרבי אמר, העולם עוד לא טעמו אותי כלום עדיין. הם היו שומעים ניגון, תורה אחת שלי עם הניגון והריקוד שלה, היו בטלים כולם במציאות. וזה הכל, זה הניגון הזה, הכל נמשך במקומו של עולם, זה הכל אותו שורש, הכל, זה מה שיש לרבי, מה שלא היה לאף אחד, שהוא הגיע לשורש הזה, שהוא מקומו של עולם, ומשם ממשיך את הניגון הזה, אמר, אני אתחיל לנגן, אתם תתחילו לרקוד. ואז הוא מלווה, בתפילה שלו, הוא מתפלל על כל העולם, זה גם צריך לדעת את הדבר הזה, שכתוב שכל העולם לא נברא, חייב אדם לומר, כל העולם נברא בשבילי, לא נברא אלא בשבילי. כי צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. נמצא, אם העולם נברא בשבילי, נמצא כשהעולם נברא בשבילי, צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם. זה לא בשביל שכולם יעבדו אותי וישתחוו לי, אלא הוא נברא בשבילי, שאני אתקן אותו. בשביל זה הוא נברא, זה מה שהשם ברא אותו בשבילי. אז הוא צריך לעיין בכל עת בתיקון העולם, ולמלות חסרון העולם, ולהתפלל בעבורם. אז כל אחד מאיתנו מחויב, כל אחד שרואה איזה צער באיזה מקום, איזה חיסרון באיזה מקום, החוב מוטל עליי למלא את החיסרון הזה. נו, אז מה אני אעשה? מה יהיה? איזה מין דרישה זאת, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? אלא באמת זה נכון. באמת כל אחד ואחד היה יכול, אם הוא היה זוכה להתפלל כמו שצריך, לבטל את השלוש המידות שמפסידות את התפילה, וזוכה לתפילה כזאת, היה יכול. אבל אני פשוט עם כל המידות רעות וכל הפגמי האמונה וגם הברית וביזוי אנשים, אז אני לא יכול, אבל יש אחד שכן יכול. וזה העבודה של הצדיק, זה בדיוק העבודה שלו, שהוא ממשיך את השפע, ממלא את חסרון כל העולם. כל הזמן הוא ממשיך לשרים עליונים, לכוכבים, למזלות, לכוכבים, לשמש, לירח, או הפוך, השמש וירח קודם. ואחר כך למטה אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. הכל מהמלווה הגדול. ועכשיו צריך להחזיר את ההלוואה.
איך מחזירים את ההלוואה? הכוכבים המשפיעים חיות לצמחים, הם בעצמם מנגנים את שירם לבורא. הם שרים כל הזמן. מה אומרים הכוכבים בשירתם? כוכבים אומרים, אתה השם לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים, לך משתחווים, וצבא השמיים לך משתחווים, ראשי תיבות מלווה. הם אומרים, יש מי שמלווה לנו את כל הכוחות האלה, את כל הניגונים האלה. והם מגלים את סודם הגדול, לא לאמור, סוד כוח צמיחת כל הבריאה כולה, נכפפת לזה שהתפאר, ואני תפילה, למלווה הגדול, שאמר, ואני תפילה. ועל כן הם מצפים וממתינים ומייחלים כל עוד נפשם בם, שיבוא בעל התפילה ופמלייתו. לא רק הוא בעצמו, אלא כל מי שמתחבר אליו, גם כן יש לו כוח כזה, שיבוא בעל התפילה ופמלייתו בין הצמחים, שהם אלה שממשיכים את החיות לעולם. כל המזון בעולם זה דרך נמשך מהצמחים. גם אם אוכלים בשר, זה לא בא מהחיות בעצמם. החיות נמשכת בצמחים. החיות אוכלות את הצמחים. והטורפים אוכלים, לנו אסור לאכול טורפים. אבל אף על פי מי שאוכל, הטורפים אוכלים את אלה שאוכלים עשב. החיות נמשכת לעולם דרך העשבים, דרך העצים, גם הרפואות, גם המזון, גם הוויטמינים, גם כל מה שמחיה את האדם נמשך הכל דרך הצמחים. וכשאנחנו הולכים ומתפללים לשם דרך בין הצמחים, לתוך שיח השדה, שעוד פעם, על כן הם מצפים, ממתינים ומייחלים, כל הבריאה כולה מחכה, על כל עוד נפשם בם, שיבוא בעל התפילה ופמלייתו בין הצמחים, לתוך שיח השדה, לשפוך שם שיח, וצקון ליבם להשם יתברך. בזעקה ותחנונים לשבר מידותיהם, התבואות בהם. צועקים לשם, תעזור לי לצאת מפגם הברית, מפגם אמונה, מביזוי אנשים, כל אחד עם החסרונות שלו. ומה הוא אומר בעצם? השם עושה הכל. הכל השם עושה, זה מה שאני מבקש, הכל מה שאני צריך, כל החסרונות, אני מבקש אותו מהשם יתברך. זה בדיוק מה שכל הבריאה מחכה. שאדם יצא בין הצמחים שממשיכים את השפע למטה, והתפללו שם ויביעו רצונותיהם, וזה כיסופים, לזכות ללב בוער ולאמונה זכה. ובעצמות התפילה, בעצם זה שהוא מתפלל להשם, להכריז שאין טבע בעולם. שאף על פי שהקדוש ברוך הוא מסר את עבודת השם ואת עבודת המידות לי, עם כל זה אני אומר, גם זה אתה עושה. אין טבע בעולם, זה הכל השם עושה. ומכוח עצם אמונת בעל התפילה וכיתתו, לא רק בעל התפילה, אלא כל מי שמצטרף אליו, בכוח התפילה שמשנה את הטבע, ואז באמת משתנה הטבע, הוא מחזיר ממילא את כל כוח חיותם והלוואתם למשפיע העליון יתברך. אז כשאדם יוצא לשדה לקבל שם את השפע, כי רבנו אומר שם בתורה א', תורה הזאת, צריך לקפוץ כל הזמן, צריך להביא כמה ליקוטי מוהר"נים. לא, אל תביאו עוד אחד. כמה ליקוטי מוהר"נים. כן, כי זה בעצם פנה ליבו לבטלה. נכון. מגיע לדרגה הזאת, ואז מתחייב בנפשו. הוא אומר, כי כשנגלת התפילה, אז נופלים כל הרפואות. כי נתרפים על ידי דבר השם, ואזי כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם, כי אזי אין כוח לשום רפואה. למה? כי כל העשבים חוזרים כוחם לתוך התפילה, שהוא בחינת דבר השם, שהוא שורשם העליון. כי כן חובת כל העשבים, וכל שיח השדה, כשאדם עומד להתפלל, שאזי בבחינת דבר השם, שהוא שורשם העליון, אזי הם מחזירים כוחם לתוך התפילה. הם מחויבים, שהוא שורשם העליון. כל דבר נחשף לשורשו. וכשאדם מתפלל על איזה חולת, איזה מחלה, צריך לזה רפואות, הוא לא יודע מה הרפואות. אני יודע מה הרפואות למחלה הזאת, אבל הוא הולך לשדה ומבקש רפואה. אפילו שלא מבקש רפואה, אפילו שמתפלל על דבר אחר. אז אותם העשבים שיש להם כוח לרפות אותו החולת, הם מחויבים להחזיר כוחם לתוך התפילה, שהיא שורשם, דבר השם. זה מנחת ויצא יצחק לסוח בשדה, שתפילתו הייתה עם שיח השדה, שכל שיח השדה חזרו כוחם ונתנו אותו בתוך תפילתו, שהיא שורשם. אז עכשיו אנחנו מחפשים עכשיו את הניגון הזה, את המקום הזה ששם אין שום קנאה. למה יש קנאה? כי אדם חסר לו, הוא מרגיש או שהוא נמוך מדי, או שהוא הוא בז לאלה שתחתיו, שהם פחות ממנו, או שהוא רוצה להיות כמוהם והוא מתייגע, כל כישרון המעשה, הכל מניע, הקנאה מניעה אותו, אבל אם טוב לו. אם במקום שהוא נמצא טוב לו, אז הוא לא צריך, הוא מתבטל את הקנאה. עכשיו, אז שוב, אנחנו צריכים למצוא את הבעל תפילה הזה שאצלו מתבטל את הקנאה. הוא מביא פה זוהר. הזוהר אומר, שדי דאמר לעלמא די. הקדוש ברוך הוא אמר לעולמו די.
אז נראה ככה במבט ראשון, כאילו העולם גדל, שאמר לו די, הוא גר בו, אמר לו די, סטופ, זה מספיק כבר, אל תרד יותר למטה. אבל אומר הזוהר לא ככה, זה אמר לעלמא די, די סיפוקה הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לעולם, זהו, יש עכשיו לכל בריאה ופריאה בעולם, יש לה במקום שהיא שם כל מה שהיא צריכה. זה נקרא שאמר לעולמות די, סיפוקה. יש לכל אחד סיפוק, אתה לא צריך כלום חוץ ממה שיש לך. וסיפוקה לא עתי לעלמא, אלא מן צדיק. זהו יסוד עולם. את הסיפוק הזה מקבלים אותו מהצדיק. הוא מספק לכל אחד על ידי התפילה שלו את הסיפוק, כל מה שהוא צריך במקום שהוא שם. ממנו מתבטלת הקנאה. ואמר לעולמות די. אוי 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 אוי. טוב, נתחיל פה. נראה, זה הכל היה להיכנס כאן לתוך התמונה פחות או יותר. הרואה הנאמן, אשר מסר נפשו, ואני ידיי מלוכלכות וכו' כדי להתיר ישראל לאביהם שבשמיים. וירד לעומק עקבי העקבים לקרב את האפיקורסים הנבזים ביותר. כי רבנו דיבר עם האפיקורסים שהיו באומן, שהיו מצח הנחש ממש. והוא הוריד את עצמו אליהם, הוא שיחק איתם שחמט, הוא דיבר איתם, לא דיבר איתם דברי תורה, הוא דיבר איתם חשבונות. וכל מיני משחקים הוא שיחק איתם, וכל מיני תעלולים הוא עשה להם. והוא ירד למקומות שלא שייך בכלל, שאדם כמוהו ירד לשם, לחזק את הרחוק שבמורחקים. זה היה המטרה שלו, בשביל זה הוא חי. רבנו אמר, זה רב נתן שמע את זה, שמעתי בשמו שאמר, אין לי מה לעשות בזה העולם כלל. כי בשבילי, איני צריך לעשות כלל. יש לו די סיפוקו. הוא לא צריך. איכשהו טוב לו. לא חסר לו כלום. זה לא שלא חסר לו כלום. לא חסר לו כי הוא לא צריך כלום. אפילו שיהיה חסר לו הכל, טוב לו שם, כי לא אכפת לו. כי השם יתברך נמצא בכל מה שיש לו. זה כזה דבקות שלא צריך כלום. אז הוא אומר, אני לא צריך לעצמי כלום, שיהיה חולה, יש לו שחפת, הילדים שלו מתים, יש לו מחלוקת, זה לא משנה כלום, חי חיים טובים. אבל בשביל אתה חי? רק באתי לעולם לקרב נפשות ישראל להשם יתברך. בשביל זה המטרה שלי. אני רוצה לקרב את כל עם ישראל להשם יתברך, אבל איני יכול לקרב כי אם מי שבא אצלי ומספר לי חסרונו, אני יכול לתקנו בתיקון שאף אחד בעולם לא יכול לתקן. אז זה התנאי היחיד שאומר, בוא אליי, תבוא אליי, ותספר לי, תגלה לי מה חסר לך, מה החיסרון שלך, לא מה חסר לך, מה החיסרון שלך. לספר חסרונו, אפשר להסביר את זה בשני פנים, או לספר חסרונו, חסר לי $20,000, או לספר חסרונו שאני רוצה כסף. זה חיסרון הרבה יותר גדול, שאני מעניין אותי, שאני תקוע עם התאוות ממון. אז הכוונה האמיתית של רבנו, ספר לי חסרונות, תספר לי מה חסר בך, מה החיסרון שלך. אני אתקן אותך בתיקון שאף אחד לא יכול לתקן אותו. אז כל העבודה שלו היה לרדת למטה למקום הכי רחוק, שכל אחד ואחד יוכל לקבל את התיקון שלו. ולא היה לרבנו ז"ל, זה בשיחות הר"ן, שום מנוחה כל ימיו, אפילו רגע אחת, כי היה לוחם מלחמות השם בכל עת ובכל רגע. וזה היה עניין המחלוקת הגדולה שהיה לה. אבל אף על פי כן, השם יתברך היה בעזרו תמיד, וזכה לעלות על ידי זה בכל יום ובכל עת למעלות והשגות גבוהות מאוד אשר לא נשמעו ולא נראו. כי כל הסוד של רבנו היה שהוא מצא את הסודות הכי גדולים במקומות הכי עמוקים. כמה שיורדים נמוך יותר, שם נמצאים סודות גבוהים יותר. ורבנו לא היה מוכן לוותר על שום ירידה שבעולם, על שום נקודה תחתונה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, להשאיר אותה שם כמו שהיא. ירד לתוך כל הירידות, לגלות את הסודות הנעלמים שם. שמעתי בשמו שאמר בשנסה לנבריש, ושערי קהילות, ודיבר אז מעניין נסיעתו שלא ידע שום אדם על זה פירוש ורמז. למה הוא נסע לנבריש? מה חסר לו? מה יש לו בנבריש? כי נסע בהיעלם מן העולם, ולא קיבל שום מעות בדרך. ואמר אז, ואני ידיי מלוכלכות בדם, בשפיר ובשליה, כדי לתאר אישה לבעלה. וקצת היה מרומז שזה עניין נסיעתו. שאנחנו, עם ישראל, זה האישה, זה כאילו, כביכול הקדוש ברוך הוא בעלה, ולתאר אותנו. לא לכבוד הדר גאונוזו, ולצחצוח נשמתו שלו עמל ויגע, לכבוש את עבודות התפילה השלמה, שבה תענוג ההתאחדות והדבקות באור האינסוף, כי שמה בכיסא הכבוד, שמה זה שיא התענוג, שמה הכל שם מסודר לפי הסדר הנכון. למטה זה מתבלבל, אבל למעלה שמה הכל מסודר בסדר הנכון.
ושם התענוג הוא עד אין סוף, שם לא חסר שום דבר לאף אחד. אז לא בשביל עצמו עלה לשם, לא בשביל להרגיש את התענוג הזה, ולא לתקוע בשופר של חירות פרטי. הוא לא רצה לשחרר את עצמו, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. הוא לא חיפש את זה לעצמו. להכיר בגדולת הבורא הנורא, להמליכו על עצמו גרדה, נשא את נפשו. הוא זה לא אמר לי בו, הנה באתי למנוחה והנחלה, ליראה הילה עד הילה בשלמות. עד אשר דרכו היה תמיד. הוא זכה ליראה כזאתי, שדרכו היה תמיד שפלו כשהיה מדבר עם בני אדם שיחות חולין. היה רגלו ורוב גופו מרטטים מאוד. יראת השם על פניו, הוא ראה את השם ברך עין בעין מולו כל רגע, כל שנייה, וכל הזמן יראת השם על פניו, היה רגלו מזדעזע ממש מאוד. וכשהיה נסמך על השולחן, היה השולחן, עם כל שאר האנשים הנסמכים על השולחן גם כן, מרטטים מחמתו. כי היה רגלו וגופו מרטט ומזדעזע תמיד. ומי שלא ראה זכה לראות היראה שהייתה מונחת על פניו תמיד, לא ראה יראה מעולם. אפשר לראות יראה, אפשר לראות יראה. זה דבר שניכר על הפנים של העולם. למען תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחטאו. איזה יראה שהיא על הפנים, הבאנו זה הבושה. ככה אומרים חז"ל. אפשר לראות יראה, מי שיודע לזהות. והוא זה לא ביקש ישב בשלווה במתנת חלקו, בשפיכת ליבו בין שיחי השדה. הוא הסתובב לו ביערות, הוא אמר, פעם פה טעמתי גן עדן, טעם גן עדן. הוא הולך פעם עם אחד החסידים, אחרי שהוא כבר היה מבוגר, היה כבר רבי. הוא פעם יצא בשדה, שם ליד אוסייטין, באזור שם, אמר, אני טעמתי פה טעם גן עדן, מה אני צריך את כל הסיפור הזה של החסידים? אבל זהו, בשביל זה הוא בא. כי הוא לא ביקש לשלווה בין עצי היער, בין שיחי השדה, אשר ברכו השם להתרצות באשר קרבה נפשו גאלה, לשם לשפוך שיחו לפני השם, להתבטל בדבקות באין סוף להשם יתברך, שכבר זכה לשבר כל התאוות, הוא לא היה צריך כלום יותר. הוא זכה לשבר כל התאוות, וכל המידות רעות בתכלית תכליתן, בתכלית השלמות שאין שלמות אחריו. והכניע וביטל מעצמו זוהמת הנחש, שהוא זוהמת עמלק, שהוא סטרא אחרא, והוא הכניעם כולם מעצמו בתכלית ההכנעה והביטול, עד שלא נשאר אצלו שום אחיזת הרע כלל אפילו כלשהו. זה קשה לתפוס במוח איך נראה בן אדם כזה, שבאמת הוא נקי לגמרי מכל תאווה, מכל מידה מרעה, מכל שמץ של כל אלה. אלא אדרבה, הצדיק הגדול ביותר מתייגע למצוא את המקום הגבוה ביותר, כדי להנחיל משם דרך פשוט ונקל לכל ברואי עולם. זה מה שהוא מחפש. כי הדרכים שגילו הצדיקים הקודמים הם קשים לביצוע. קשה מאוד מאוד לתקן מה שהאריזל גילה על כעס אחד צריך פ"ד תעניות. לך תחיה עכשיו. לא, זה טוב מאוד, אשרי מי שיכול, אבל בזמן האריזל היו אולי הרבה אנשים שיכלו לעשות כאלה דברים. אבל עכשיו זה כבר לא, ירדנו כל כך שאין לנו כוחות לכאלה דברים. איזה דרך הוא יכול להביא שכל אחד יכול? זה מה שהוא מחפש. דרך כזו רחבה, שאפילו האדם הכי חלש בעולם, הכי רחוק, הכי פגום, הכי בלוע בסטרא אחרא, יוכל ללכת בדרך הזו ולזכות לתיקון של נהר המטר מכל הכתמים, שלא יש לו בו שום כתר, נקי וצח לגמרי, כמו רבנו ממש. כי בהגיעתו הוא מקבל מתנה להיקרא במקומו של עולם, ולהכיר משם את מקומה של כל נשמה ונשמה. אם אנחנו רוצים להכיר את הנשמות, אנחנו מכירים אותם מלמטה, הוא מכיר אותם מלמעלה, מהשורש שלהם, ואז הוא יורד להסתכל על כל אחד ואחד, מי הוא, מה הוא, מה העניין שלו. הכל ברור משם, שם אין שום דבר נסתר. אז הוא זכה, על ידי שהוא זכה להיכלל במקומו של עולם, אז הוא זוכה להכיר את מקומה של כל נשמה ונשמה, לדע יהיה הדרך אשר כל אחד יהלך בה לקראת ניגונו המתנגן בשלמות, כי גם החיים שלי זה ניגון. וזה שאני לא שומע את זה בגלל שהמידות הרעות, הנחש האחז בי לא נותן לי לשמוע את זה, גם את העולם נתן בליבם. להביא אשר ידע העולם את המעשה שנעשה בעולם מראש ועד סוף. ראש ועד סוף, זה הניגון שהוא מתנגן מראש ועד סוף, שאין שם ראש ואין שם סוף. ומשם, אז הוא מוצא את המקום של כל אחד, ואת הדרך אשר כל אחד ילך בלקראת ניגונו המתנגן בשלמות. כל אחד שישמע את הניגון שלו, הוא לא יקנה באף אחד. גמרנו, לא צריך כלום. כל החיים שלו תענוג אחד גדול, עם כל הצרות. זה דברים שצריך קשה לתפוס אותם, אבל לאט לאט. נועם השם לא נמצא בהרחבה שאנחנו מדמיינים לעצמנו הרחבה. כשאדם חולה, הוא חושב שירגיש את נועם השם כשהוא יהיה בריא. אבל באמת גם במחלה יש נועם השם. ואם הוא יזכה, לא יהיה אכפת לו אם הוא חולה או בריא.
רק מה, שהמחלה מפריעה לו לעבוד את השם, אז הוא רוצה להיות בריא לכבוד השם, אבל הוא עצמו לא צריך להרגיש שום הבדל, זה דבר, מדרגה גבוהה מאוד. אבל זה באמת האמת, שבאמת, יש פה פרק שלם על הדבר הזה, בהלכות מתנה, ששם הוא מדבר מיצחק ורבקה, אז משיח וממציאה והקרב, אז רבי נתן מדבר על זה, השם עושה צדקה ומשפט, השם עושה צדקה ואין לי פה את הספר, אז נגיד בעל פה, בפיוט של ראש השנה הם אומרים שם, במקום משפט אין צדקה, ובמקום צדקה אין משפט, ואתה במשפט תעשה צדקה, שבמקום משפט ששופטים מישהו משהו, אין צדקה, משפט זה דין, אין אומרים לוותר, משפט זה משפט, במקום משפט אין צדקה, במקום צדקה אין משפט, שעושים צדקה נותנים, לא משנה מי, מה, נותנים, ועכשיו להתחיל לשפוט אותו, אז אני לא אתן לו, אני חייב לבטל לגמרי את המשפט בשביל לעשות צדקה, אז אי אפשר צדקה ומשפט ביחד, ואתה ריבונו שלם במשפט תעשה צדקה, לא בצדקה תעשה משפט, במשפט תעשה צדקה, שכל המשפטים שבאים על האדם בעולם ועל עם ישראל ועל כל העולם כולו, זה צדקה בעצם. בתוך זה יש צדקה מכוסה במשפט, וצריך לגלות את הסוד הזה, כי אומר על אברהם אבינו כי ידעתיו, אשר ילמד את בניו את ביתו אחריו, ללכת בדרך השם, לעשות צדקה ומשפט. הוא ילמד אותנו, הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו, כי הוא ילמד אותנו, את כל בניו, ללכת בדרך הזו, לעשות צדקה ומשפט, לגלות את השם יתברך בתוך הצרה, בתוך ההרחבה, לגלות את ההרחבה בתוך הצרה. זה כל הסיפור, לגלות את ההרחבה בתוך הצרה. אז הצרה זה המשפט. צדקה ומשפט. אצל הקדוש ברוך הוא זה משפט וצדקה. מלך אוהב צדקה ומשפט, שאתה במשפט תעשה צדקה. צדקה ומשפט גם אצלו. אצלו זה ביחד, אצלו זה אחד. לנו זה נראה משפט. אצלו זה משפט צדקה. לא, משפט וצדקה זה דבר אחד, הם לא נפרדים. אצלנו הם נפרדים, אבל הדעת... לא אמרת, במשפט הוא עושה לנו צדקה. נכון, אתה במשפט תעשה צדקה. אנחנו צריכים לעשות צדקה ואז המשפט. אנחנו צריכים, אומר רבי נתן, תסתכל בהלכות מתנה באות למד שמה, למד למד מם, שמה באזור הזה, שהעבודה שלנו היא לגלות שבכל כל המשפטים שבאים עלינו, זה בעצם צדקה. זה לא משפט, זה צדקה. זה כך אומר, זה העבודה שלנו, לגלות את השם יתברך בתוך המשפט. מה? ואז בעצם אנחנו מגיעים למשפט, עושים את המשפט. אנחנו לא עושים משפט, אני חולה חס ושלום, אני חולה, כי דנו אותי במחלה הזאת. אז אדם סובל, אבל אם הוא מחפש את השם, והוא זוכה לדעת אמיתית, אז הוא רואה שזה טוב לו. זה גילוי אלוקות. זה השם יתברך בעצמו, הוא לא חסר לו כלום. רק מה הוא אומר? כיוון שהוא חולה, והוא לא מרגיש טוב, והוא צריך לישון 18 שעות ביום, כי הוא מתעלף מרוב חולשה, ריבונו של עולם, תרפא אותי, אני רוצה לעבוד את השם, אני לא יכול לרקוד, כואב לו הגב, הוא לא יכול לעמוד בתפילה הרבה זמן, כל אחד, זה מפריע. אז בשביל השם יתברך הוא רוצה לבטל את המשפט. אבל הוא עצמו, לא אכפת לו. ככה. איפה הוא אומר את זה? תורה רש נון. רגע. דע שכל מיני צער וכל האיסורים אינם רק מחסרון הדעת. כי מי שיש לו דעת ויודע שהכל בהשגחה מהשם יתברך, אין לו שום איסורים. ואינו מרגיש שום צער. כי השם נתן והשם לקח. כל כך פשוט. מה אתה אומר? אתה? אצל השם זה אחד צדקה ומשפט. כל מה שלמעשה קורה לבן אדם זה צדקה באמת. כל המשפטים האלה. זה גם משפט וגם צדקה. זה גם משפט וגם צדקה. זה חיסרון לבקש צדקה אחרת? לא יודע, זה, לך עם זה. מה? לא יודע, אני לא יודע, מה אתם רוצים ממני? אני יודע, אני מבין משהו, אני לא מבין כלום. לא מבין שום דבר. אז הצדיק הזה שביטל מעצמו את כל הרע שבעולם, הוא מחפש, הוא מתייגע למצוא את המקום הגבוה ביותר, כדי להנחיל משם דרך פשוט ונקה לכל ברוי העולם. הוא מחפש שם למעלה רחמים כאלה, חסדים כאלה, שהוא יוכל להגיד לבן אדם, זה תעשה, ואתה תתקן את כל מה שאתה צריך. אתה תקבל את התיקון שאין למעלה ממנו. משהו קל, היה סיפור, סיפרתי לכם את זה כבר פעם, מרבי מיכאל מזלוטשוב. בזלוטשוב היה יהודי אחד שהיה סוחר,
והוא חזר לקראת שבת הביתה, אבל העגלה הלכה לאט, היה בוץ, לא יודע מה קרה, הוא לא הגיע לעיר בשבת. ולרדת באמצע הדרך, באוקראינה, באמצע החורף, זה לא דבר פשוט, לא היה לו כוח, הוא לא יכול להתגבר. אז הוא המשיך לנסוע. העגלון היה גוי, אבל איסור תחומין, הוא עבר. אז מצד אחד הוא הגיע הביתה, אבל הגיע שבור, הוא חילל שבת, הוא יודע שהוא חילל שבת, הוא יודע שהיה צריך להישאר בשדה, על פי הדין, ולא היה לו כוח. אז הוא ניגש לרבי מיכאל מזלוטשוב, וביקש ממנו תשובה, תעזור לי, אני מצטער, לא יכולתי. אז הוא נתן לו תשובה, נתן לו ככה, סדר של תשובה. המסכן לא יכל לקיים את הסדר הזה, היה כבד עליו, הוא לא יכל. אז היה שבור כפליים, לא רק שהוא חילל שבת, הוא גם לא יכול לעשות תיקון. ויום אחד הוא שמע שהבעל שם טוב הגיע לאזור שמה, אז הוא נסע אליו וסיפר לו את הסיפור הזה. והבעל שם טוב אמר לו, תשמע, תחזור הביתה, תקנה ליטרה נרות לכבוד שבת, תביא את זה לבית הכנסת, שידליקו את זה בשבת, וזו התשובה שלך. וואי, איזה הקלה, הלך, קנה ליטרה נרות, סביר שם בבית הכנסת, לא היה אף אחד ביום שישי אחרי הצהריים, הוא תלה את זה על הבימה, ואיך שהוא תולה את זה לבימה, בא כלב, קפץ על הנרות, אכל אותם. כי זה נרות חלב, זה שומן, זה טוב מה, הכלב אוהב את זה, אבל הוא הבין שאין, התשובה שלו, הכלב אכל את התשובה שלו. אז הוא רץ עוד פעם לבעל שם טוב, כנראה אחרי שבת, סיפר לו, בא כלב, אכל לי את הנרות, אז הוא אומר, אוי מיכל, תביא עוד ליטרה נרות, ותגיד למיכל שיבוא אליי. אז זה מה שעשה, הביא עוד ליטרה נרות, כנראה שהוא כבר חיכה שהשמש יקבל את זה ביד, שלא יאכל את זה שום כלב, אמר לרב מיכל, הבא שם טוב קורא לך, והוא נסע אליו. אמר לו הבא שם טוב, רב מיכל, מיכלי, הוא אמר לו, מיכלי, לא קרא לו רב, מיכלי, מתפלא עליך שאתה לא יודע שהלב נשבר שלו, כבר חיפר לו על הכל. מה המסת עליו? אבל באמת, הצדיק, כמה שהוא גדול יותר וגבוה יותר, הדרך שהוא מוצא לתשובה היא קלה יותר. רב מיכל לא ידע דרך אחרת, בהשגות שהוא השיג, זהו, ככה מתקנים חילול שבת כזה. אבל הצדיק, הבעל שם טוב, למעלה, מצא דרך פשוטה יותר. רבנו מצא למצוא דרך עוד יותר פשוטה, הכי פשוטה, שכל אחד בעולם יכול לקיים את זה. אז כל העצות שלו זה ככה? כל העצות של הרבי זה... לאט. זה לא קל לי לתמצת את כל זה פה למקום אחד. כי זה המון חומר פה, המון, זה שכל מאוד רחב ומאוד מקיף, אבל אני אנסה לדלג ככה מאחד לאחד, שיהיה תמונה ברורה. אז הוא מחפש משם דרך פשוט וקל לכל ברי עולם, כי בהגיעתו הוא מקבל מתנה להיקלע במקומו של עולם, ולהכיר משם את מקומה של כל נשמה ונשמה. לדע, היה הדרך אשר כל אחד יהלך בה לקראת ניגונו המתנגן בשלמות, ומשם להוריד דרך אשר כל אחד יכול להכריז עליה, כי קרוב אליך הדבר מאוד. כל אחד יודע שזה אני יכול לעשות. ועד לתיקון השלם, שלא היה תיקון כזה מאז בריאת העולם. אמר, העולם לא טעמו אותי כלום עדיין. אילו, היו שומעים רק תורה אחת, שאני אומר, עם הניגון והריקוד שלה, היו כולם בטלים בביטול גמור. היינו כל העולם כולו, אפילו חיות ועשבים. וכל מה שיש בעולם, הכל הם מתבטלים בכלות הנפש. מגודל עוצם התענוג המופלא והמופלג מאוד מאוד. את זה הוא רוצה לתת לנו. את הניגון הזה, שלא נרצה שום דבר אחר בעולם, וכן הוא שזועק בלב העולם. יגעתי וטרחתי כל כך, עד שמרו מרומי 3 הראשונות. כן, חוכמה, בינה ודעת. לא, בינה, חוכמה וכתר. שם עליתי ונכללתי. ואני רואה את פרשת כל הדרכים. פרשת כל הדרכים, זה עוד פעם תורה ד'. שמה רבנו מדבר על זה שיש מדרש שאומר, שאמרו חז"ל, משל אחד שהיה מהלך בדרך, באישון לילה ואפלה, ומתיירא מן הקוצים, ומן הפחתים, ומחיה רעה, ומליסטים, ואינו יודע באיזה דרך מהלך. אז זה בעיה בלילה. יש קוצים, יש בורות, יש חיות רעות, יש שודדים, והוא לא יודע את הכיוון, הוא טועה בדרך. אז אומר רבנו שאלה 4 האלה, הקוצים והפחתים וחיה רעה וליסטים, זה 4 שורשי המידות, 4 יסודות רעים. שזה עצבות ועצלות, זה עפר, ומים זה תאוות, ורוח זה דיבורים רעים, ואש זה גאווה. עכשיו זה שהולך בדרך, באישון לילה ואפלה, כולם תוקפים אותו, הוא פוחד מכולם, הוא גם לא יודע באיזה דרך הוא מהלך, אבל הוא אומר כאשר הוא רואה את עצמו עם הצדיק, זה אומרים חז"ל, שאם הזדמנה לו אבוקה של אור,
אם פתאום הוא מצא אש והוא הדליק לפיד, הוא כבר לא מפרד מהקוצים ולא מהבורות. הוא רואה איפה יש בורות ואיפה יש קוצים. ואם עלה עמוד השחר, אז הוא כבר לא מפרד גם מחיה ורעה וליסטים. הוא כבר ניצול כבר מכל הארבע. וכיוון שהגיע ליום המיטה, ניצול מכולם. אם הוא זכה לעבור את כל זה בשלום עד שהוא נפטר, אז הוא ניצול מכולם. הגיע לפרשת דרכים. המשל הוא, הגיע לפרשת דרכים. כיוון עלה אור היום, הוא כבר ניצול מכל הארבע. עדיין לא יודע באיזה דרך מהלך. כיוון שהגיע לפרשת דרכים, הוא רואה את התמרורים. אז הוא יודע כבר איזה דרך ללכת. אז רבנו מסביר שארבע מידות רעות, מבטלים אותם על ידי שהוא רואה את עצמו עם הצדיק. זה נקרא אבוקה של אור. ושהוא נותן צדקה לצדיק. והוא מביא את הפסוק. לא זוכר את הפסוק. כל פנים, על ידי צדקה לצדיק הוא ניצול מהשתיים האחרות. עכשיו הוא כבר רואה את הצדיק, הוא נותן צדקה לצדיק, ניצול מכל המידות רעות, אבל עדיין לא יודע באיזה דרך מהלך. אבל כשהגיע לפרשת דרכים, הוא אומר, זה צדיק ותלמיד חכם. שכאשר אדם זוכה להתוודות לפני צדיק ותלמיד חכם, אז הוא אומר, זה נקרא פרשת דרכים, כי התלמיד חכם מפריש לו דרך לפי שורש נשמתו. זה אומר הבן, זה מה שהוא אומר פה, שהרבי שהוא הגיע למעלה, הוא הגיע לפרשת דרכים. הוא יודע כל אחד ואחד מהדרך שלו לפי שורש נשמתו. וואי, איזה יופי, איזה יופי. אז זאת אומרת שהוא מכיר אותי בדיוק, הוא יודע בדיוק מה חסר לי, והוא יודע איזה דרך להוליך אותי. ואת זה הוא חיפש, את המקום הזה ששם נמצא מקומו של עולם, כל הנשמות נמצאות שם, הוא מכיר את כולם, את השורש של כולם, והוא רואה את כל פרשת הדרכים, ולפני נגלו כל הרצונות של כל בני העולם, מכוח יקללתו במקומו של עולם יתברך שמו. ומשם די כאן יסולל דרך רחבה כל כך, עד שכל אחד ואחד יכול ומסוגל לדרוך בשביל הזהב. ולהשלים בכך את עליות ומורדות הניגון, על ידי שהוא יזכה ללכת בדרך הזו, הוא יגלה את הניגון שלו, העליות שלו, הירידות שלו, זה הכל ניגון. על ידי כל פעולה ופעולה, תהיה איך שהיא תהיה, לא משנה איך הוא פועל. הרבי כבר יודע להדריך אותו, אם הוא טועה, הוא יודע גם להדריך אותו בטעות הזאת. כמו שסיפרתי לכם את הסיפור מרבי יצחק קנפנטון, שהיה בזמן לפני 700 שנה בספרד, היה לו ישיבה, בא אליו חבר מצרפת, ראש ישיבה גם כן. אז הוא אמר לו, בוא תראה את התלמידים שלי, קרא לשלושה התלמידים הכי טובים שלו, אמר להם, תכינו דף גמרא, זאת הגמרא הזו והזו. הלכו להכין את זה. אז כשהם יצאו, אמר לחבר שלו, תשמע, זה הראשון, הוא ילמד את הגמרא בדרך הזו, ויהיה לו כאלה וכאלה קושיות, וככה וככה הוא יתרץ אותם. זה ילמד את הדף, אותו הדף, בדרך כזו, ויהיה לו כאלה וכאלה קושיות, וככה וככה הוא יתרץ אותם. והשלישי ילמד את הדף בדרך כזו, ויהיה לו כאלה וכאלה קושיות, וככה וככה הוא יתרץ אותם. ואחרי איזה זמן שהם למדו את הדף, וחזר, הוא בחן אותם, בדיוק כמו שהוא אמר. הוא יודע מראש איזה קושיות יהיה לבן אדם, ואיזה פתרונות הוא ימצא לקושיות האלה. וככה אנחנו גם באים לצדיק. אני חושב שהנפילות שלי מפתיעות אותו. הוא יודע בדיוק מראש איפה אני אפול, ואיך אני אתנהג כשאני אפול. הכל גלוי לפניו מקודם. הוא יודע בדיוק איך להוליך אותנו בדרך שבסופו של דבר נגיע לאן שצריך. אז זה מה שהוא אומר, שזה על ידי כל פעולה ופעולה תהיה איך שתהיה, אפילו שהוא טועה, אפילו שהוא נופל, ואפילו שהוא נכשל, זה חלק מהתכנון של הדרך שהצדיק מתכנן לו, כי הוא יודע שככה, לפי הפגמים שלו, ככה הוא צריך ללכת. וזה בנת פרשת דרכים. כי הצדיק משה משיח מפריש לו דרך ישר לפי שורש נשמתו. וכאשר הגיע הבעל התפילה, לפסגת הר התפילה, שהוא זכה לתפילה בשלמות, לדבר השם, זה לא יאומן כי יסופר, שבן אדם יכול להתפלל לדבר השם. אבל זה מה שקורה. אז כיוון שהוא זוכה להגיע אל פסגת הר התפילה, ומשם גילה נפלאות, שכאשר כל אחד יקבע לו מקום קבוע בלב, בכל יום, לשפוך שיח בין שיח השדה, אזי גם האדם הפשוט ביותר יזכה לעשות בעצמו ראש השנה. הוא אומר, אני יכול להעלות אותך לאותו מקום שאני שם. רק דבר אחד אני מבקש ממך. תקבע לך מקום בלב, לא בשדה, בלב, ללכת לשדה בכל יום. להתפלל, לשפוך שיח בין שיח השדה בכל יום. ולדון עצמו ואת כל העולם לקו זכות. לא בשביל לריב עם אף אחד, לבוא לשם כדי להידבק בהשם, להידבק בטוב השם, לדון את כולם לקו זכות, לדעת שאף אחד לא אני השם ואף אחד לא השם, והכל כאן ניגון, תגלה את הניגון, שמה לבד, אתה לבד, תגלה את הניגון. כי זה עוצם גדולתו,
שבעינו הטובה, הצדיק לו עין טובה, הוא חזר ונידב את דרכו לכל בני העולם. איך אני הגעתי לזה, אומר? על זה ככה הגעתי לזה, גם אתה הלך בדרך הזו, אני כבר ירים אותך. אתה רק תאחז בדרך הזו שאני מראה לך, אני כבר אעלה אותך לכל המדרגות. ובעינו הטובה חזר ונידב את דרכו לכל בני העולם, בחפצו, שכל אחד ואחד יזכה למעלות הרמות אשר זכה הוא בהגיעתו. מה שהוא זכה בהגיעה נוראה, שהוא יתייגע לשבור את כל המידות, הוא ייתן לנו את זה רק בדבר הקטן הזה. שאדם יבוא לפרש שיחתו לפני השם יתברך. ונדמה לי שיחה ממז, אם אני לא טועה. אמרת יקבע בליבו. הוא אומר. כן, זה יקבע בלב. כן, כן, שיהיה ברור לו שאני חייב לעשות את זה. אני חייב לעשות את זה, בזה תלוי הכל. בשביל מה אני עובד? בשביל מה אני טורח? אני רוצה להגיע לנועם הזה. מה, אני מחכה כל הימים רק להגיע לנועם הזה, ששם אין שום לחץ. גם אם יש איזה מניעה חס ושלום גשם, נגיד שערה בחוץ לצאת השדה. תראה, לכן אני רוצה את השיחה הזו, אני מקווה שנמצא את זה. לא היא. עוד יותר טוב. אני לא זוכר איפה זה. 18 תגיד בפה. רבנו לא חילק לא, הוא אמר לקבוע בליבו, שהוא לא יכול לעשות גם התבודדות. חוק ולא יעבור כנראה, זה? זה חוק ולא יעבור, זה לקבוע בעיתו? במקום אחר שהוא לא כרגע לסערה. אני לא זוכר איפה זה. די כאן לשדה הזה, שוב, לא מסיבה של עצמו. באמת, במצב סערה. אולי? ומה יורד לי שמה אמר המביס? איי, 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 איי. אתה לא קר לך, אתה לא... אולי קוף מ"ד. אני מנפנף את עצמי אם אני עושה החוצה. שלא ילך לך בגט. אני אבוא את זה. טוב? אתה תבוא לעשות לי פוסטר? תבוא לעשות לי... טוב, זה לא פה. כשבא מלמברג, והיה עדיין החולת שלו, דהיינו האוס מתגבר עליו, ואז היה נוסע כמעט בכל יום לטייל סמוך לעיר, לרפואה, ושאר כוונות נוראות שהיה לו בזה. ושמענו מפיו הקדוש אז בדרך הטיול כמה תורות וכמה שיחות וסיפורים נפלאים ונוראים. זה תורה י"א בחלק שני. י"א. זה תורות ארוכות, הנה י"א. דע, כשאדם מתפלל בשדה, אזי כל העשבים כולם באים בתוך התפילה ומסייעים לו, ונותנים לו כוח בתפילתו. וזה בחינת שנקראת התפילה שיחה, בחינת שיח השדה, שכל שיח השדה נותנים כוח וסיוע בתפילתו. וזה בחינת ויצא יצחק לסוח בשדה, שתפילתו הייתה עם סיוע וכוח השדה, שכל ישבי השדה נתנו כוח וסיוע בתפילתו, שבשביל זה נקראת התפילה שיחה. אבל כן בכללה נאמר, והאדמה לא תיתן את יבולה. מה הכוונה? שהיא לא תיתן את הכוח של היבול בתפילה, כי כל יבול הארץ צריכים ליתן כוח וסיוע בתוך התפילה. וכשיש פגם ועיכוב על זה, אז נאמר, והאדמה לא תיתן את יבולה. כי אפילו כשאינו מתפלל בשדה, הנה, אפילו כשאינו מתפלל בשדה, נותנים גם כן יבול הארץ סיוע בתפילתו. דהיינו, כל מה שסמוך אל האדם, כגון אכילתו ושתייתו, אכלת חסה בצהריים, החסה הזו עכשיו תיתן את הכוח בתפילה שלך. כן, זה מה שאומר, דהיינו, כל מה שסמוך אל האדם, כגון אכילתו ושתייתו, שתית תה, התה הזה זה גם צמחים, אז זה נותן את הכוח שלו. רק שבשדה יש עניין שכל הכוחות שבעולם נכללים שם, אפילו שנמצא בשדה שיש שם קצת רק כמה אבוקדו, מעטה של אבוקדו, אין שם כלום חוץ מאבוקדו. מה זה אבוקדו? כל שיח השדה שבכל העולם כולו נותנים את הכוח שלהם תוך התפילה שלו כשהוא בשדה. בבית זה רק מה שסמוך אליו. רק שהוא בשדה, שזה סמוך להם ביותר, אז כל העשבים וכל יבול האדמה נותן כוח בתפילתו. וזה יבול ראשי תיבות ויצא יצחק לסוח בשדה, שכל יבול השדה יתפללו עמו. אז השדה שוב, זה לא שזה רק בשדה, אבל בשדה זה מושלם. בשאר מקומות זה רק מה שקרוב אליו, זה עוזר, זה נותן. רק במקרים קיצוניים. כשאי אפשר לא הולכים לשדה.
כן, לא ללכת לשדה. כן. אבל צריך לדעת שזה חשוב, חשוב, מתי שאפשר, זה שם לוקח זמן לנסוע. הוא אמר, יפנה בליבו. חשוב נכון, שיהיה בלב שלו. נכון. אז אם הוא בבית ויש לו מקום שהוא פנוי ונגוע ויכול עכשיו שעה לעשות התבודדות, שיעשה שעה התבודדות בבית, זה מה שחשוב. לא. לא, אם יש שערה בשדה, אין שערה. צריך להיות קבוע בלב שאני יוצא לשדה. אם אני לא יכול, זהו. אז יוסף איפה שיכול. מה חייב קבוע בשדה? אני לא לקחתי את עצמי בשדה, אני לקחתי את עצמי להתבודד כל יום. אז זה טוב מאוד, זה טוב מאוד. אבל צריך לדעת שהעיקר זה לצאת לשדה. מרדכי, ואם יש לו חצר? גם ברכה. אני לא יודע את הפרטים. דבר עם בורא עולם, תשאל אותו את הפרטים. אני מספר לכם את הדברים האלה, תדעו לכם שהתיקונים האלה שעכשיו אנחנו מדברים עליהם זה תיקונים של עכשיו, של הדור שלנו. לא דיברו מזה ככה בדורות הקודמים, דיברו לצאת לשדה. הרב לימד אותנו מכל החיים, אני עכשיו בן 69, יוצא לשדה. איפה בן אדם זקן בלילה, באמצע הלילה, יצא לטייל על הסלעים. אין שם שביל, קצת שבילים של דורבנים יש שם. וכן, וכשהירח זורח, אתה לא מבחין בין אור, יש אור וצל מהעצים, והאבנים והאור של הירח נראה אותו דבר, אתה לא יודע אם זה אבן או שזה חול, אתה לא יודע איפה לדרוך. בן אדם יכול ליפול, בן אדם מבוגר, מה אתה עושה בשדה? הרב הכניס לנו את זה, אין, רק בשדה, כל הישועות רק בשדה. יש לי בעיות בשלום בית לשדה, אין לך אישה, אז לשדה, ילדים עושים בעיות, לך לשדה, כל דבר זה בשדה. זה דבר חזק בברסלב, אבל לא דיברו על זה ככה. לא דיברו על זה ככה. זה עכשיו יוצא בגודל, בכל התפארת שלו. שזה באמת הנקודה שהופך את כל הרע שבאדם לטוב. הכל עולה, הכל מקבל תיקון. אז לא דיברו על זה כל כך בהיר, כל כך חריף כמו פה. וזה דבר חדש. אני אומר לכם, האיש הזה הוא מגלה דברים שמתחת לפני השטח של ברסלב. באמת, זה דברים שהם נעלמים, שקשה מאוד לראות אותם, אפילו מי שלומד. אחרי שאתה לומד את זה, אתה רואה את זה פתאום, הנה רבי נתן אומר, הנה פה זה אומר, אני זה גם זה כתוב פה. אבל לפני שהוא גילה את זה, לא ראו את זה. דיברו מזה, אבל לא ככה. לא ככה. לכן אני כל כך מתפעל מהחוברות האלה, כי באמת זה פותח ברסלב באור חדש, אור מאיר, אור נפלא, אור מתוק. זה כל כך טוב, זה כל כך נעים, לא חסר פה כלום. יש פה כל מה שאנחנו רוצים. רק דבר אחד אומר, רק דבר אחד, תלך לשדה. זה הוא קורא לזה שלו, שיח השדה. זה השם של המפעל שלו. שיח השדה. אז בואו נחזור לפה, נגמור את הדף הזה בעזרת השם, זה עוד דף אחד. אוי אוי אוי. כן, אז כל אחד, אז עוד פעם, כאשר הגיע בעל התפילה לפסגת הר התפילה, והוא קרא בית, גילה נפלאות שכאשר כל אחד יקבע לו מקום קבוע בלב, בכל יום, לשפוח שיח בין שיח השדה, אזי גם האדם הפשוט ביותר יזכה לעשות בעצמו ראש השנה, עד למדרגה הזו של כיסא הכבוד. ולדון עצמו ואת כל העולם לכף זכות, כי זהו עוצם גדולתו, שבעינו הטובה חזר ונידב את דרכו לכל בני העולם, בחפצו שכל אחד ואחד יזכה למעלות הרמות אשר זכה הוא בהגיעתו, עד שכל אחד ואחד, אם רק יטה אוזנו לכל עצתו, לסוח בינו לבין קונו בנצי השדה בדיבורים פשוטים, מלב אל לב, יזכה כמותו ממש לשלוט על כל ברואי עולמים. כי יש בכל אחד מישראל בחינת מלכות, וכל אחד לפי בחינתו, כן יש לו בחינת מלכות. יש שהוא שורר בביתו, ויש שהוא מושל ביותר. יש לו גם מפעלים, ויש לו פועלים, או שהוא ראש העיר. ויש שיש שהוא מושל על כל העולם. כל אחד לפי בחינות המלכות שיש לו, בחינת שרי אלפים, ושרי מאות, ושרי 50, ושרי עשרות. ובחינות המלכות הזאת שיש בכל אחד הוא בהתגליה ובהתקסיה. בהתגליה, היינו ממשלה שיש לכל אחד לפי בחינתו. שהוא מושל על אלו אנשים בהתגליה, כפי בחינת המלכות שלו, כן, כמו בבית, כמו בחנות, כמו במפעל, כמו כל אחד איפה במציאות שהוא חי, כמה אנשים כפופים אליו. ובהתקסיה הוא, כי גם יש לכל אחד לפי בחינתו מלכות בהתקסיה. יש לו גם מלכות שלא רואים אותה. דהיינו, שאף שבהתגליה נראה שאין לו שום ממשלה, סתם בן אדם, על אלו אנשים. עם כל זה בהתקסיה ובהלם גדול הוא מושל על אלו אנשים. כי נשמתם הם תחתיו ונכנעים מתחתיו. שאם הוא עובד את השם, הם גם מתעוררים לעבוד את השם. ואם הוא נחלש, גם הם נחלשים. הם נכנעים תחתיו, הוא מנהיג את כולם, הוא מלך עליהם. ואם יאמין האדם בעוצם תעצומות נוראות השגתו של המלווה הגדול, אם נאמין בכוח של הרבי לתקן את כל העולם בתיקון פשוט, שכזה של להשמיע לכל אחד את הניגון שלו, ובכוח זאת האמונה,
יתהלך בתמימות ובפשיטות, לדבר עם השם על כל אשר עובר עליו. מכוח האמונה ברבי, שהוא יכול עכשיו, כל מה שאני מספר להשם, הוא יכול את הכל להעלות. הכל להפוך את זה לשיא התיקון. לדבר איש על רעהו, ולשוטט ולבקש בשדות וביערות, לחפש אחר רוח השם אלוקים המתהלך בגן. גם היום, בגן עדן היה כתוב שישמע אדם את רוח אלוקים מתהלך בגן, לרוח היום. גם היום הוא מתהלך בגן, הוא לא הפסיק להתהלך בגן. חפש אותו שם. ולבקש בשדות וביערות, לחפש אחר רוח השם אלוקים המתהלך בגן, המסתתר דווקא בנות גידולי הטבע. דווקא שם, לא בין החיות, לא בגן חיות ולא בים, דווקא בין הצמחים. להכריז דייקה שם ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים, כי החיות יורד לעולם דרך הצמחים. ואזי, אם הוא יזכה ללכת שם ולחפש את רוח אלוקים שמנשבת שם, יזכה בעצמו לדון את כל העולם לכף זכות. העיניים שלו יתהפכו מרע לטוב, הוא יפסיק לבזות אנשים, הוא יראה טוב בכל אחד, גם את עצמו יראה בטוב. על ידי כללותו במקומו של עולם, כי הרבי מעלה אותו על ידי זה למקומו של עולם, ולמשוך את אור הבינה והגאולה השלמה לכל העולם. זה נמשך אור הגאולה שזה גר זאב עם כבש, מה שלמדנו. מה זה גר זאב עם כבש? אין שם שום... הזאב לא חסר לו כלום, ואריה כבקר יאכל תבן. אריה יאכל תבן. מה אתה אוכל תבן? יש לך פה בקר, יש לך פה פרה. טרוף את הפרה. לא, זהו, יש תבן. מה צריך פרה? מה, אני ארוס את הפרה? חבל על הפרה. כן, זה לא יאומן, איזה שלווה יש שם, איזה שקט יש שם. וזה האור הזה שיורד מהשדה, אור שהוא מתחיל לסבול את אשתו, הוא יודע, כל החברים, כל האנשים, הכל מקבל אור אחר, מקבל זרימה אחרת של חיוב, של קו זכות, לדון לקו זכות, לומר, רואים כל בני העולם לצאת מהמצרים דסית רחה, סתם הם סובלים, חבל, אנשים סובלים סתם. להוציא אותם, ועל ידי זה הוא יוכל להוציא אותם, מהמצרים לסטרא אחרא מעיקים על כל לב, כי אחרי ככלות הכל, היצר הרע וחילותיו מכבידים כל לב, ומוציאים כל תקוות חיים מכל הולכים בדרכיו של היצר הרע, בעיבוד שמחת החיים. אנשים מאבדים את השמחת חיים. עצם עוניים ומרודם של בני העולם תחת ממשלת הסטרא אחרא, ועצם הסתרת פני השם, בהסתרה עמוקה שבעצמה מוסתרת. אנשים לא יודעים שהשם מוסתר מהם. חושבים שהם מכירים את השם, חושבים שהם הם דתיים, הם חרדים, הם עובדים את השם, והם לא יודעים כמה הם רחוקים. הם פשוט לא קולטים. זה התורה של נ"ו, וההסתרה שבתוך ההסתרה. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם נמצא השם יתברך. מה זה ההסתרה שבתוך ההסתרה? שאדם לא יודע שהשם נסתר ממנו. הוא חושב שהשם גלוי לו. והוא לא יודע, זה לא כלום. זה היה סיפור עם רבנו שהוא חזר מארץ ישראל, הוא הסתובב אצל כמה צדיקים שהיו מתפארים בזה שהם זוכים לראות מעשה מרכבה או את מלאך מתת, והוא התווכח איתם, והוא הראה להם, הוכיח להם שלא ככה רואים. הוא אמר, אתם חושבים שאתם רואים, ככה לא רואים מעשה מרכבה. הוא הוכיח את זה למרדכי מינסקי, זה לרבי אריה מאליק, הוא פשוט הראה להם את זה. אתם חושבים שאתם רואים, זה לא נכון, זה דמיונות, זה לא דמיונות, אסור להגיד ככה, כי הם רואים מראות אלוקים באמת, אבל זה לא זה. מה שזה באמת, את זה אתם עוד לא גיליתם, ואתם לא יודעים שלא גיליתם. זה נקרא שההסתרה מוסתרת. הוא חושב שהוא כבר רואה, הוא מדבר, אני רואה מראות, אני רואה חזונות, רואה מלאך מתת, רואה מעשה מרכבה. אתה רואה דברים יפים, אבל זה לא מעשה מרכבה, זה לא מלאך מתת. את זה אתה לא יודע שאתה לא יודע. אז ככה רוב העולם מסתובבים בחיים כאלה, שהם חושבים שיש להם משהו, וזה כלום המשהו הזה. אפילו שבדבקות בהשם, ואפילו תפילות נפלאות, זה יופי, אבל זה לא זה. זה לא זה. יש עוד ועוד ועוד עד מקומו של עולם, ששם הוא נכלל לגמרי בהשם דברך, הוא זוכה לדבר השם בעצמו, שזה לא יתואר, זה לא יתואר הדבר הזה. איך אדם כמוני יכול לזכות להיות דבר השם בעצמו? הפה הזה, המטונף הזה, ידבר דבר השם בעצמו, הוא לא יישאר מטונף. דבר אל השם בשדות, דבר אליו בין העצים, הפה הזה יתנקה, העיניים יתנקו, האוזניים יתנקו, כל המהות של בן תשתנה, לאט הוא מתהפך להיות הבעל תפילה. הוא זוכה למקומו של עולם. והדבר הזה, כל השפלות של אדם מונחים שם, אנחנו לא יודעים איזה גלות אנחנו נמצאים, אנחנו לא יודעים איזה עומק של גלות אנחנו נמצאים, כי אנחנו לא יודעים מה זה אור, אנחנו לא ראינו אף פעם אור, אנחנו שיש לנו פה קצת אור, האור הכי גבוה שיש לנו זה חושך שבחושך, לא יודעים, ההסתרה בעצמה נסתרת, והוא מגלה
והוא מגלה שזה הזכות, זה הזכות של כל באי עולם, שהם לא יודעים, הם חושבים שיש להם, אז הם לא מחפשים, כי לא לכך נברא, הם לא יודעים שהם לא נבראו לחיים כאלה, אלא נוצרו על מנת לחיות חיים טובים. הקדוש ברוך הוא ברא אותם שני חיים מושלמים, כי כמו זה, החי חיים טובים בעצמו, כמו בית לא שחי חיים טובים, כל החיות שלו, מה החיים טובים שלו? שהוא אוכל לחם ושותה מים. הוא לא צריך יין, הוא לא צריך סטייקים, הוא לא צריך, אוכל לחם, שותה מים. כל הטעמים יש שם, כל התענוגים יש שם. שהוא אור האורות, שלוקח את כל המתנות שקיבל, ועכשיו, אחרי שהוא השיג את כל המדרגות האלה, הוא לוקח את כל זה ונותן אותם במתנה לכל הדורש אותו. הוא אומר, בוא, ניתן לך הכל. ונתן להם את זה במתנה לדרשה. בתחילה ברכתי אתכם בזה, בחיים ארוכים, בחיים טובים. עכשיו ניתן לכם זאת במתנה לדרשה שתהיו כמוני. הרבי נותן לנו במתנה שנהיה כמוהו, רק שנבוא אליו. זה הכל, דבר פשוט. זה אולי לא כל כך קל לנו לעשות את זה, אבל בסופו של דבר פשוט. מה סך הכל אומר? תפנה שעה ביום. כי הוא משה משיח, אשר מקבל את כליל תפארת אור השבת לעתיד, לעצמו מאת הבורא יתברך. הוא כבר מקבל את האור של עולם הבא, את הניגון של עולם הבא, ובכל זאת, עבד נאמן קראת לו, באשר הוא מחלקו לישראל במסירות נפש, הוא נותן את זה לכל אחד שרוצה, ואינו משאיר לעצמו כלום, ומתחיל בכל רגע מרגע מחדש, כתינוק שנולד, ויותר מכך, כמי שלא התחיל עדיין לחיות כלל, עוד לא נולד. הוא כל הזמן, כל מה שהוא משיג הוא נותן לנו, הוא אומר, אני אחפש הלאה, יש עוד, אני אחפש, מי יודע מה יש שם עוד, ושהוא משיג עוד, הוא גם את זה נותן לנו, הוא ממשיך לחפש עוד, וככה עד אין סוף. ואתה אני נותן לכם זאת במתנה, שתהיו כמוני, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. האור הגבוה הזה של צחת צחצחות, בו זכה העולם להתענג לפני יותר מ-200 שנה, היום זה כבר 213 שנה, שעד שהוא נפסע, וזה היה עוד 40 שנה קודם. 16. מה? 16. מעין א' עד פ"ד, פ"ה. כן, אז זה עוד 14, 214 שנה. והוא אומר 200, זה לפני 14 שנה החובה? הוא אומר 200, יותר מ-200, הוא לא... לא כמו הרב מהגיל. מה? לא מהגיל, כמו... לא, הוא אומר בערך 200. יותר מ-200, זה תמיד יהיה יותר מ-200. זה אף פעם לא יהיה פחות מ-200. אז האור הגבוה הזה שצחת צחצחות בו זכה העולם להתענג לפני יותר מ-200 שנה, אינו אור שהיה ונעלם. ואינו אור שנכבש לצורך עצמו, ומעט אנשיו שסופפו, רבי אהרון, רבי נתן, ואת האי בצילו צלקות, זה לא רק בשבילם, הוא גם אינו אור שזכה לו בסגולה מחמת שורשו וייחוסו, זה לא שזה משהו שהוא קיבל אותו כי הוא היה מיוחד, שהוא היה בן אדם מיוחד, ופעם אחת סיפר עם אחד, והתפאר לפניו מעוצם גדולת מעלתו והשגתו הגבוהה והעצומה, וזה האיש אמר לו, מי יוכל לבוא לזה? לזכות למדרגתכם, כי יש לכם נשמה גבוהה מאוד בוודאי. והקפיד רבנו ז"ל על זה, מאוד על זה. ואמר, זהו החיסרון שלכם, שנדמה לכם שעיקר גדולת והשגת הצדיקים הגבוהים היא רק מצד הנשמה הגבוהה שיש להם. כי באמת לא כן הדבר. אלא אדרבה, הוא אור שהוא מחלקו ברבים לחלק אור 1000 למאות. זה באמת כל אחד יכול לקבל את זה. אפילו מי שיש לו נשמה הכי קטנה, רק ילך בדרך שמוליכים אותו, שמלמדים אותו. אז הוא מחלק את אור 1000 שאף אחד לא יכול להשיג אותו למאות שאפשר להשיג אותם עבור כל בני העולם. לאמור ממני תראו וכן תעשו, להיות כמוני ממש. אני כל מה שהשגתי, אומר, על די שלחתי בשדות. תלכו בשדות ותגיעו לכל מה שאני הגעתי. ללא יוצא מן הכלל. כי כל אחד ואחד יכול לזכות לבוא למדרגתי, להיות כמוני ממש. דיבור מרבנו, אומר, מבטר לו, תדעו לכם, כל אחד ואחד, מה זה כמוני ממש? תראו מה אנחנו מדברים, מקומו של עולם, שורשי הנשמות, שלמות התפילה, לצאת מכל העבודות, מתאוות ממון, מתאוות ניאוף, מיוזוי אנשים. אומר, כן, כל זה אתה תקבל. מצאתי לך דרך פשוטה להגיע לכל זה. אני הגעתי הרבה ומסרתי את נפשי, ומה לא עבר עליי בשביל לזכות לכל זה. עכשיו אתה יכול לקבל את זה בקלות. רק מה החיסרון? צריך לבוא אליי, לספר לי חסרונו, זה תבוא לשדה, ותספר מה חסר לך, מה החיסרון שלך. דבר עם השם, כי באתליה. ככל שהוא קרוב יותר לזה המנגן, כמה שאדם יותר קרוב לצדיק הזה שזכה לניגון הזה, כך הולך ליבו וכוסף לנגן עמו. ומתחילים לרצות את זה, אני רוצה, כמה שהוא מכיר את הצדיק יותר רוצה להתקרב אליו. זה כזה יופי, זה כזה נועם, אני גם רוצה. והלב מתחיל לרצות את זה, אני יודע שקשה לי, אני יודע שאני לקום בבוקר, זה קשה לי. איפה אנחנו מדברים? על מה אנחנו מדברים? אף על פי כן. הוא אומר שאני יכול, אז אני גם רוצה. ולאט לאט כמה שהוא מתקרב יותר לזה המנגן, שיותר ויותר הולך בדרכים שלו, יותר ויותר מדמה למה שהוא מלמד אותנו לעשות, כן, הולך ליבו וכוסף לנגן עמו. עד שנכלל בו לאחד ממש, אנחנו נכללים ברבנו. אנחנו נהיים כמוהו ממש על ידי שנכללים בו. כנראה בחוש,
שמי שסמוך יותר אל הניגון והריקוד מבין ביותר, נעשים אצלו ממילא כל התנועות של הניגון והריקוד. מחמת גודל התענוג. זה מתחילים לשמוע את זה בלב, מתחילים לשמוע את זה מבפנים, מתחילים לאט לאט להתהפך, לרקוד איתו ביחד. שכשאדם שומע ניגון וריקודים מחמת התענוג שנמשך אחר ניגון, הוא עושה אחריו גם כן אותם התנועות, והוא מנגן ומרקד גם כן קצת. כי נעשה אצלו ממילא תנועות הניגון והריקוד. כמו כן, כשמקורב יותר אל הקדושה, כל מה שסמוך יותר אל התורה והניגון והריקוד, שהרבי אמר שכל תורה שלו יש לה ניגון וריקוד, נעשה גם אצלו התנועות של כל ענה, של הקדושה ממילא. אז על ידי שישפוך אדם שיח בין שיח השדה, דייקה, דווקא בשדה, זוכה להחזיר את כוחם של כל הכוכבים במזות למלווה הגדול, כי כל הכוכבים במזות מורידים את הכוח שלהם לעשבים, לצמחים, ועל ידי שהוא מתפלל הוא מחזיר לבעל תפילה, זה המלווה הגדול, ולהכריז בעצם כיסופיו ביניהם, בעצם זה שהוא פונה אל השם וכוסף להשם בין העצים, שכל השפע יורד אליהם, אז הוא מכריז בזה שהוא פונה ביניהם אל השם, שיונקים הם את כל חיותם מהשם אחד, שהם בעצמם, כל הכוח שלהם בא מזה שאני מדבר אליו, שהשם אחד, אשר שמו אחד ומיוחד, המסבב כל הגלגלים וכל הסיבות כרצונו, לכן אני מבקש ממנו כל מה שאני צריך, כי הכל תלוי בו. בהתבודדות אדם מגלה שהכל תלוי בהשם, גם כל ההשפעה של המלאכים, אז הכל חוזר חזרה למעלה, ואז נשפע שפע חדש וחוזר חזרה למעלה, והשפע הולך וגודל, הולך וגודל, הולך וגודל, והבן אדם מזדכך בינתיים, וכל הטבע מקבל חיותו מדיבורי הבעל תפילה, המהלך בנותם עם פמלייתו, לא רק הוא, גם כל הפמליה שלו, וברוב יגיעתו וטרחתו, נכלל בעצמו במקומו של עולם, לדע שורשי כל, ולדון בכך כל העולם לקו זכות. השם יעזור, שתזכה לקיים את העצה הזאת, ולראות בעיניים, יש לנו נפחים להיות כמו רבנו ממש, אנחנו וכל עם ישראל. אמן ואמן.